שלום רב, כאן אילון ששון, אנחנו כאן פנינו לתלמידי מגמת מדעי הסביבה כדי לשמוע מהם מדוע כדאי ולמה נכון באמת לבוא למגמת מדעי הסביבה. אז בואו נשמע עכשיו מאחת תלמידי המגמה, יעל יוגב. בלימודים של מדעי הסביבה אנחנו לומדים על דברים מעניינים, לא רק על זבל ועל מחזור. מלמדים אותנו על חומרים מסוכנים. תודה. המון תודה ליעל יוגב. ובואו נמשיך כאן לדעתם של שאר תלמידי המגמה. תודה רבה. בואו נשמע את דעתה של יעל נרודיצקי, בבקשה. חצי מהבגרות אנחנו עושים בשטח, בטיולים ולא בכיתה. נשמע כאן את דעתה של האחת והיחידה, דוגמנית הבית של המגמה, טל אבוטבול, בבקשה. הצבנו לעצמנו קפוצ'ונים מיוחדים שמיועדים רק לנו, והם מרשים לנו לבוא איתם לבית ספר. אוקיי, דוגמן הבית שלנו כאן, קבלו אותו, רגב. אוקיי, בוא. המגמה הזו זו המגמה הכי טובה. אין רגב בעולם, נכון רגב? אמייזינג! אמייזינג! ועכשיו, דאטה של שני. מדעי הסביבה ואיכות הסביבה זה הדבר. תודה רבה שני. ועכשיו, לדעתה של שלי. אנחנו לומדים במגמה 5 יחידות לימוד, ואפשר גם ללמוד 10 יחידות לימוד. המון תודה לשלי. תודה רבה, תודה רבה. ועכשיו כאן נשמע את פי של אדר קופל, תלמיד חדש שהצטרף אלינו לא מזמן למגמת מדעי הסביבה. אנחנו לומדים על הסביבה באמצעות כלים מיוחדים של המגמה ועושים ניסויים איתם. אמייזינג. כן. ועכשיו, האחת והיחידה, נועם זנגר. אפשר לתקן את כל העבודות של המגמה וגם את המבחנים עד שמקבלים 100, ואני אישית כבר תיקנתי 2 עבודות במבחן. וכמו שאומרים, אמייזינג. ועכשיו, לדעתו של זאבי. אנחנו קבוצה קטנה ורגב הוא מתייחס אלינו יפה. תודה רבה. מגמת מדעי הסביבה. מגמת מדעי הסביבה. הבחירה שלך. המון תודה. אמייזינג. עשיתי לייק בפייסבוק. הוא עשה לנו לייק בפייסבוק. המון תודה. חכה, אנחנו כאן. יש לנו שאלה אלייך. מה דעתך על מגמת מדעי הסביבה? בעד. יאללה, זה לא אמיתי, אתה באמת מצלם את זה? האם את בעד מגמת מדעי? בעד. כפי ששמעתם, בעד! אני מאוד עצוב שעזבתי את המגמה. אני חושב שזה הטעות של החיים שלי, באמת, מגמת הסביבה זה הכל. אל תהססו, חברים. מגמת מדעי הסביבה. בואו בהמוניכם. אמייזינג. וכמובן, אנו חוזרים. ראש חסה, בדבר מה שהוא רוצה לומר. במגמה עושים דברים ממש מגניבים, ואני ממש מצטער שלא בחרתי במגמה הזאת. מה, אתה לא בחרת במגמה? לא, בחרתי ביולוגיה כי רציתי להיות טוב בחיים אחר כך. כדאי לך לבכות. תודה רבה לראש חסה. במהלך סיורנו כאן, בחצר הבית ספר, מצאנו את מורתנו היפה חיה. בואו נשמע מה הייתה דעתה על מגמת מדעי הסביבה. אני ממליצה לכולם להצטרף למגמת מדעי הסביבה. זאת המגמה. בהצלחה. תודה רבה. באמת, המון תודה לחיה. המשך יום טוב. זה שידור ישיר? אני חושבת שמגמת מדעי הסביבה זה מגמה שתורמת, שמלמדת אותנו מה מהות הסביבה ומה מהות השמירה על המתנות שאלוהים נתן לנו. מגמת מדעי הסביבה, ובשתי מילים, בואו בהמוניכם.